טוב. אני לא יודעת למה יש רעש, הנה, אני משתיקה. בוקר טוב לכולם, אנחנו פותחים כעת את ההשתלמות של מיכל ריטר, ששמחה מאוד לבוא ולהעביר לנו השתלמות על מפרקי הלסת, הלשון והצוואר בסדר זה או אחר. לפני שנתחיל את ההשתלמות, אני רוצה להגיד כמה מילים. קודם כל, על ההשתלמויות הבאות. אז, ככה, ההשתלמות הבאה כהשתלמות פלדנקרייז פרופר תהיה של נאוה שמש ותיארך ביום חמישי. נאוה שמש היא אסיסטנט טריינר, מאוד ותיקה. הייתה בקורס שלנו אסיסטנט טריינר והייתה בהחלט יוצאת דופן. אז אתם מוזמנים, את לא זוכרת אותה אהובה, אבל תראי אותה, אז תראי שאת תזכרי. וזה יהיה בשבוע הבא ביום חמישי. דורית לבנה תעביר לנו, אם ירצה השם, ביום שני, זיכרון, לא לבנה, סליחה, דורית לנג, ביום שני, זיכרון בסלון, שיספר על הוריה, דור שני לשואה, ואיך שיטת פלדנקרייז עזרה לה להתמודד קצת עם המורכבות שנלוות לדברים האלה. הודעה נשלחה אליכם ותשלח שוב ביום ראשון ושוב ביום שני. אנחנו, העירו לי שכתבתי את המילה נשמח על דבר כזה, וזה נכון כי אין פה הרבה שמחה. ובכל אופן, אני אגיד, נוח לי עם השיתוף הזה לקהילה שיהיה ביום שני. מעבר לכך, החל מחודש מאי והיה ותמשכנה ההשתלמויות בפורמט הזה. ההשתלמויות תהיינה פתוחות רק לחברי אגודה, ההשתלמויות של הטריינרים תהיינה פתוחות רק לחברי אגודה. של האסיסטנט טריינר יהיו פתוחות עדיין לכולם. כך שאם מי מכם איננו חבר אגודה, אתם מתבקשים לעשות חברות. ואולם, לנוכח הקורונה הבאה עלינו שלא לטובה, אנחנו נאותנו לעשות הנחה כלשהי לחברים שעדיין לא שילמו דמי חבר לשנה זו. ההנחה תהיה לפי מספר החודשים שחלפו מתחילת השנה, ואולם, כדי לקבל את ההנחה הזאת צריך לשלם לשנה זו ולשנה הבאה. אחרת אפשר לשלם דמי חבר כמו שאנשים שילמו מתחילת השנה. זה לעניין ההשתלמויות ולעניין דמי החבר. לנוכח ריבוי התעסוקה שיש לוועד בעקבות הקורונה, שכרנו שירותיה של מזכירה. אם ירצה את השם, היא תתחיל לעבוד בשבוע הבא. אני מקווה שזה יקל עליי את העומס, כי אני בהחלט מאוד עמוסה. שמה שי, ואנחנו נשלח לכם דף היכרות קצר איתה, גם כן באימייל, ברגע שהיא תתחיל ממש לעבוד איתנו. עוד הטבה לחברי אגודה שאנחנו החלטנו להעניק, וזה לחברים בלבד, זה לפתוח מאגר שיעורים, מאגר פרסומי לשיעורים אונליין, שיפורסם בדף הפייסבוק ויקודם על ידי האגודה. זאת אומרת שכל מורה שמעביר שיעור אונליין יוכל להירשם במאגר הזה, והמאגר יפורסם בדף הפייסבוק. זה לתועלת חברי האגודה שוב, כדי שיהיה לאגודה מאיפה גם לממן את כל הדברים שאנחנו עושים, כי דרך אגב אנחנו משלמים על ההשתלמויות האלה כסף, לא בחינם, האגודה משלמת עליהם. הערות טכניות, תראו, יש הרבה הערות היום. אנחנו משתיקים את כולם. אנחנו מבקשים שמי שפותח את הרמקול ישתיק את עצמו. אני יושבת פה כל ההשתלמות ועוקבת אחרי הרמקולים. זה מאוד בסדר, אין לי בעיה עם זה, אבל תדעו שהאחריות שלכם היא גם לדאוג לשקט. עוד הערה טכנית. אני מקליטה
את ההשתלמות הזאת. ההקלטה מועלית ליוטיוב. ההקלטה פתוחה לכל העולם וראהו. מי שלא רוצה שיראו אותו, שיחשיך את התמונה שלו. אני מקווה שזה מאוד ברור. אנחנו הודענו, וזה מוקלט. כבר כעת זה מוקלט שהתמונות יועלו לרשת. אז זה מי שרוצה שיחשיך את התמונה שלו. אחרי שגמרתי עם כל ההערות וכל ההודעות של העבודה, אני הודיע הערה והודעה קטנה ש... לא, עוד הודעה אחת, סליחה, שכחתי. הודענו שהאספה הכללית תהיה עם ארץ השם בשבוע הבא, אבל כנראה שהשם החליט אחרת, ובהתחשב בזה שיש עד את הקורונה, ושאי אפשר לעשות אספה פנים אל פנים בשבוע הבא, ובכל אופן אנחנו חושבים שיש טעם באספות פנים אל פנים יותר מאשר אספות אונליין, במיוחד כשרוצים לנהל דיון כמו שצריך על נושא התקנון והקוד האתי. אנחנו מחכים עד תחילת יוני. לא יש שום דבר. רגע, הנה אתם רואים, התפקים לנו פה. אנחנו מחכים עד תחילת יוני כדי להכריע איך בדיוק באיזה פורמט ננהל את האספה הכללית. רשם העמותות אפשר לדחות את האספות עד שדברים יתארגנו. ועכשיו כשסיימתי את ההודעות האלה, אני הודיע הודעה אישית שלי, שפרסמתי עליה הודעה בפייסבוק, שביום שלישי, אם ירצה השם, אני אעביר הרצאה שלי על ההתמודדות שלי עם טרשת נפוצה. מי שרוצה פרטים מוזמן לפנות אליי בפרטי. זה לא מטעם האגודה, זה משהו אישי שלי. וכאן סיימתי את פרק ההודעות, ואני מעבירה לחלוטין את המושכות למיכל ריטר, אסיסטנט טריינר, שתעביר לנו את ההשתלמות. גזלתי ממך 7 דקות, אני אחזיר לך את 7 דקות בסוף, אם ירצה השם. בוקר טוב. ואני משתיקה את עצמי. טוב, בוקר טוב לכולם. כיף לראות אתכם, מתגעגעת לכולכם. רוצה להודות מאוד לאגודה על היוזמה המבורכת הזאת. ולציפי במיוחד שככה יושבת מאחורי הקלעים ודואגת שהכל יעבוד, אז באמת תודה. אנחנו כבר חודש בסגר, פחות או יותר, ובאמת הסגר הזה יוצר איזושהי דרישה מאיתנו לשבת הרבה מול המסכים, חלק גדול מהחיים שלנו מתקיימים מול המסך, וזה יוצר הרבה עומס על הצוואר. הרבה אנשים מתלוננים על כאבי צוואר, כאבי כתפיים, שחמות. העומס, הלחץ, המתח יוצר לנו לחץ על הלסתות. אנחנו הרבה פעמים סוגרים את הלסתות חזק ככה מתוך הפחדים או הלחצים שיש לנו בתקופה האחרונה. אז אולי הלשון תוכל להציל אותנו מכל הדברים האלה. ולכן אני בחרתי את הקשר המיוחד הזה בין הצוואר, המפרקי הלסתות והלשון, שנראה איך היחסים ביניהם מתקיימים, וזה באמת מאוד מאוד מעניין היחסים ביניהם. מבחינת הסדר של מה שנעשה היום, אנחנו נתחיל בהתנסות קצרה על כיסא. אחר כך אני אתן איזשהו הסבר אנטומי, אנטומי יישומי, זאת אומרת בלי שמות מפוצצים, אלא באמת כדי להרגיש איך הדברים האלה מתנהלים. זהו, אז בואו נתחיל. מכיוון שהאזור הזה הוא רגיש במיוחד. מיכל, רק שאלו אם צריך להיות כיסא עם משענת או בלי משענת. לא, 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 לא. כיסא, מי שרוצה גם יכול לשבת על המזרון, זה לא.
אז מכיוון שהאזור הזה במיוחד מאוד מאוד רגיש, אני לא צריכה להגיד את זה כי אתם מורים, אבל אני בכל זאת אומרת את זה, תעשו את כל מה שאנחנו מתנסים בהם היום מאוד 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 בעדינות, עם הקשבה, עם תשומת לב. אז בואו, אני מציעה שלא תשבו מול המסך, אפילו תזיזו קצת את עצמכם הצידה, או תעצמו עיניים, וככה תנו לעצמכם רגע להקשיב פנימה, להישענות על הכיסא או על המזרון או איפה שאתם יושבים. שימו לב לתנוחה של הלשון בתוך הפה. איזה חלק מהפה הלשון תופסת? מה קורה, איזה מרחב יש לנו בין הלסתות? האם הלסתות נוגעות אחת בשנייה? האם יש איזשהו מרווח ביניהם? ובואו לאט לאט תגלגלו לכם את הראש, תסובבו אותו קצת לצד אחד וקצת לצד שני, ושימו לב לאיכות של הגלגול הזה, של הסיבוב של הראש. תראו אם יש העדפה אולי לצד אחד שמגלגלים לעומת הצד השני. ושימו לב בזמן שאתם ככה מגלגלים את הראש לימין ולשמאל, מה קורה שם בתוך הפה? איך המרווח בין הלסתות? האם הלשון נחה או שהיא זזה? ובואו נתחיל בצוואר, ניתן לו קצת פינוק. קחו לכם את הידיים, חבקו לכם את הצוואר. כן, לא צריך לשלב את האצבעות, אלא פשוט להניח ידיים עדינות, רכות, על הצוואר. תנו למרפקים לנוח על בית החזה, ולאט לאט תסובבו לכם את בית החזה, קצת לימין וקצת לשמאל. ותנו לצוואר שלכם טיול כזה, טיול בוקר. כן, שימו לב כשאתם ככה מסובבים את כל בית החזה, איך הוא יכול להוביל את הצוואר, מה קורה שם בהישענות של האגן, על הכיסא או על המזרון, איפה שאתם נמצאים, מה קורה במגע של הכפות רגליים עם הרצפה, כשאתם ככה מעבירים את כל המבנה הזה לימין ולשמאל. ובואו ניקח שוב ככה את אותו מבנה, וניתן לו קצת ליטות לימין וקצת ליטות לשמאל, כך שמותן אחד נהיית מקוצרת, מותן שנייה נהיית ארוכה, ולאט לאט נרגיש איך התנועה הזאת של בית החזה, של השדרה, מובילה את הצוואר בשקט ככה לימין ולשמאל, בלי שיש תנועה בין החוליות של הצוואר. וקחו את זה קצת למטה, תראו מה אתם רואים ככה על הרצפה. שימו לב איך בית החזה מתכופף כדי להביא את הראש ככה להתבוננות כלפי מטה וכלפי מעלה, איך בית החזה נפתח לו, הנשימה ככה מתארגנת לה בבטן כדי שאפשר יהיה לתת מרחב בין האגן ובית החזה בשביל שאפשר להסתכל כלפי מעלה. ותטיילו לכם, קחו, תעשו לכם מעגלים, ותוך כדי זה ממש תיתנו ידיים ככה מאוד עדינות ותיתנו שכנוע לצוואר שפשוט הוא יכול לנוח. יש לו את כל המרחב הזה של הגוף שיכול להניע אותו במעגלים, בשמיניות. ושימו לב מה קורה ללשון שם בתוך הפה. איפה היא נחה? האם היא זזה? האם יש מרחק בין הלסתות?
ונמשיך לעשות את אותו טיול או טיול מסוג אחר, כאשר הלשון מלווה את התנועה. זאת אומרת, אנחנו הולכים קצת, מסתובבים קצת שמאלה, הלשון מסתובבת בפה שמאלה, וימינה, וככה לתת ללשון ללוות את התנועה, ולראות איך זה משפיע על התנועה, על המרחק בין הלסתות, כשהלשון ככה יחד איתנו. שימו לב לנשימה, אל תפריעו לה. כן, ותנו ללשון להוביל עכשיו את התנועה. היא ממש מובילה את הטיול. איך זה, איך הצוואר מובל, איך הוא מרגיש בטיול הזה? כשהלשון מובילה אותו. כן, היא יכולה לצאת מחוץ לפה. אוקיי, תנו לזה רגע לנוח. הנה, שומעים אותך. את רואה. הנה. אני רוצה לראות את המורה. הנה, עכשיו רואים אותי, אני רוצה שיראו אותי. ובואו עכשיו ככה ניתן תשומת לב ללסתות. בואו נפתח את הפה. ונפתח לנו את הפה. נשים לב מה קורה בלסתות כשאנחנו פותחים את הפה. כן? האם הלסת התחתונה נפתחת, זאת אומרת השיניים התחתונות, הלסת התחתונה יורד כלפי מטה, ומה קורה בלסת העליונה? הנה, זו המדריכה. בואו ננסה בעדינות להחזיק לנו את מתחת לעצמות הלחיים, כך שאנחנו נוכל להחזיק את הלסת העליונה. הלסת העליונה שלנו זה בעצם ונפתח את הפה. מיכל, אסתי, את עושה לנו רעש שאני משתיקה אותך. אוקיי, נפתח לנו את הפה, רק מהלסת התחתונה, רק מתנועה של הלסת התחתונה. אפשר לסגור את המיקרופונים של כולם, בבקשה? וננסה להשאיר את הלסת העליונה קבועה ושקטה. מה קורה ללשון כשאנחנו עושים את זה? איפה היא נמצאת? וניתן לעצמנו לנסות לפתוח את הפה רק מהלסת העליונה. זאת אומרת, איך אנחנו יכולים לפתוח את הפה כשהגולגולת ככה מתגלגלת לה לאחור, והאף מוביל את התנועה, והסנטר נשאר קבוע. פחות הרגלי, אבל אפשרי. בואו ניקח... ניתן לזה רגע לנוח, ניקח את הלסת התחתונה ונוביל אותה מצד לצד. לאט, מאוד מאוד בעדינות. קצת לימין, קצת לשמאל. נשים לב אם יש איזושהי העדפה לצד מסוים. כן, שימו לב שלא יהיו קנקים, שזה יהיה נעים, בטווח שנוח. מה הלשון עושה כשאנחנו עושים את זה? בואו ניתן ללשון לעזור ללסת התחתונה, ונשים את הלשון ממש מאחורי השיניים, כאילו בצד האחורי של השיניים, וכשאנחנו מובילים את הלסת התחתונה ימינה, נדחוף בקלות עם הלשון את השיניים ימינה. כאילו כמו אצבע כזאת שמצביעה, נראה אם זה ככה עוזר. בעדינות, וניקח את זה לצד השני, גם עם הלשון. וככה מצד לצד, הלשון ככה מטיילת ודוחפת פעם את השיניים מבפנים ימינה, את השיניים התחתונות, ופעם שמאלה. עשו לכם את זה בעדינות, ותראו איך הלשון יכולה באמת להשפיע. כל משהו או שעשו? איך הלשון יכולה להשפיע על התנועה של הלסתות.
בואו ניקח את הלסת התחתונה וננסה להוביל אותה קדימה. כן? ונראה איך אפשר להיעזר בלשון, לשים את הקצה של הלשון ככה מבפנים לשיניים התחתונות קדימה, ולדחוף בקלות את השיניים קדימה וחזרה, קדימה וחזרה, כאילו אנחנו פותחים איזה מגירה כזאת. כן, האם הלשון יכולה להבהיר לנו את התנועה של הלסת? אוקיי, תנו לזה לנוח רגע. בואו קצת נשחק עם הלשון. בואו ננסה לעשות צורות בלשון. כל מיני צורות, לעשות אותה רחבה, לעשות אותה צרה, לעשות אותה ארוכה, חדה, קצרה. תנו לזה קצת ככה לפתל אותה, לסובב אותה. כל מיני ככה תחושות שיש לנו בלשון. ובואו ניקח אותה ונוציא אותה, ממש נוציא אותה. אני חושבת שפעם האחרונה שככה ממש הוצאנו את הלשון, זה אולי כשהיינו ילדים ועשינו בואו נעשה ממש תעשו קול, אף אחד לא שומע, ותנו ללשון לצאת ככה בחופשיות, ותרגישו כשאתם עושים את זה מה קורה במפרקי הלסתות, מה קורה בצוואר. ממש תנו לזה את כל הביטוי של הלשון, תרגישו את האורך שלה. וננסו לתת ללשון לרדת כלפי מטה ולהרגיש את הסנטר. כן? אולי היא יכולה לגעת שם בסנטר, בחלק הזה של הסנטר, או לחפש אותו. כן? תנו ללשון לעלות למעלה. אולי היא יכולה לגעת באף. ותנו לה ללכת קצת לימין, אולי היא יכולה לגעת בלך ימין. אפשר לעשות קולות, זה עוזר. תנו לה אולי לגעת בלך שמאל. וככה לעבור מלכי ללכי מלמטה, קצת לתת לה את החופש שלה, כי בדרך כלל היא מאוד סגורה בתוך הפה. תנו לה. תנו לכל הפנים ככה קצת, ולתנו לזה לנוח רגע, ולאט לאט תבדקו לכם שוב את הגלגול של הצוואר, את הראש, שיסתכל לו קצת לימין וקצת לשמאל. שימו לב לאיכות של התנועה, אם מרגישים איזשהו הבדל עכשיו, אחרי ההתנסות הזאת הקצרה שעשינו. ותנו לזה לנוח. ובואו תחזרו ככה לשבת מול המסך. לצערנו, אבל אין ברירה. אני רוצה קצת ככה עכשיו להיכנס לצד האנטומי. גם לקשר הזה בין הצוואר, מפרקי הלסתות והלשון, קודם כל מבחינה גרמית, מבחינת השלד, ואחר כך מבחינת השרירים, שזה ממש מאוד מאוד מעניין מה קורה שם, מבחינת הקשר בין השרירים השונים באזור הזה. ברור שהקשר בין האיברים השונים, בין המקומות השונים בגוף שלנו, בכל פעולה שאנחנו עושים, הקשר הזה נעשה על ידי מערכת העצבים. זאת אומרת, היא זאת שאחראית, היא זאת שמנהלת. כך שעל זה אין לנו ויכוח. מה שכן, יש לנו מבחינה שרירית, בעצם רצף שרירי אחד גדול לאורך כל הגוף, לאורך, לרוחב, בכל הגוף, כן? שריר אחרי שריר אחרי שריר, ולכן, ויש גם תפציות שעוטפות את השרירים, זאת אומרת שמבחינת הקשר בגוף בין האזורים השונים,
יש לנו קשר בכל מקום ומקום. אם אני עושה משהו, כפי שכולנו יודעים כמורים, אם אני עושה משהו בלשון, אני יכולה להרגיש את זה בקצה של הכף רגל. אבל בכל זאת, הקשר הזה בין הצוואר, מפרקי הלסתות והלשון, יש לו קשר מיוחד שאני רוצה להדגיש אותו. אז בואו, אני, לפני שנתחיל, אני רוצה שנרגיש רגע איפה הצוואר מתחיל מבחינה גרמית. ניקח קצת את הראש אחורה ונוכל להרגיש את ממש החוליה, אולי לא הראשונה שאפשר להרגיש אותה, אבל ממש את תחילת השדרה. אנחנו יכולים להרגיש שזה מאוד גבוה, כן? ההתחלה של השדרה זה בערך בגובה של האף, בגובה של מפרקי הלסתות שלנו, כן? ולאט לאט אפשר לרדת שם ולהרגיש את שבע חוליות הצוואר, ואת החוליה השביעית שהיא בולטת לנו, ואני רוצה להיכנס רגע למצגת. זהו. ואתם יכולים לראות שיש לנו כאן, אפשר לראות את החלק העליון של השלד מקדימה ומהצד. אתם יכולים לראות החוליה של האטלס, אם אנחנו רואים אותה בתמונה הימנית הצהובה, היא מאוד מאוד קרובה למפרק הלסת, כן? ואנחנו רואים שיש לנו את שבע חוליות הצוואר, ואחר כך מתחילות החוליות שקשורות לצלעות, שמתוך זה שהן קשורות לצלעות, הן מאוד מוגבלות בתנועה שלהן, ואז יש בעצם הבדל מאוד גדול מבחינה תנועתית, כי הצוואר חופשי, והחוליות שאחר כך שקשורות לצלעות, הן תקועות בתוך מין בצוער כזה של הצלעות. ומצד שני, הצוואר מונחת עליו הגולגולת עם המוח שלנו, עם כל חלק גדול מהחושים שלנו, ולכן לצוואר יש תפקיד מאוד מאוד אחראי, מאוד משמעותי. אז חשוב לנו כמורים לתת באמת לחלק ההמשכי של הצוואר, זאת אומרת לחוליות התורקליות, יותר ויותר אפשרות תנועה, כדי שהצוואר פחות יצטרך להרגיש את העומס ולשאת בעול. כמובן שהשכמות קשורות לזה, התנועה של השכמות, אנחנו נדבר על זה אחר כך כשנסתכל על השרירים. אנחנו רואים כאן בתמונה הזאת את האטלס מלמעלה, זה צילום מלמעלה, והאטלס היא מאוד רחבה, היא נושאת את הגולגולת, ומה שאנחנו רואים מלמעלה זה את עצם הלסת התחתונה, ואפשר לראות בחץ הצהוב הזה למעלה את המרחק בין הלסתות, בין מפרקי הלסתות. אנחנו יכולים לראות שהמרחק בין מפרקי הלסתות הוא טיפה יותר, אבל לא הרבה יותר, מהאטלס. זאת אומרת שהאטלס, גם מבחינת הגובה שלו וגם מבחינת הרוחב שלו, מאוד מאוד קרוב למפרקי הלסת. כאן בתמונה הזאת אנחנו יכולים לראות את האטלס מצד שמאל, הצהובה, כמה שהיא גדולה, כמה שהיא רחבה. כן, אפשר לראות את הלסת התחתונה מהצדדים שלה, ואת הגולגולת השחורה שנמצאת ככה ומונחת על החוליה הזאת. יש לנו פה בצד ימין את האקסיס, שהיא גם חוליה מיוחדת. ואנחנו עכשיו עם הלסתות. לפני שנסתכל על הלסתות, אני רוצה רגע שננסה לנו להרגיש, נפתח רגע את הפה. נשים את הידיים
ככה לצידי האוזניים, קצת לפני האוזניים, ונרגיש את המפרק, שני מפרקי הלסת. ונראה איך זה נלך מאחורה עם היד ונשים לנו את את היד בבסיס של הגולגולת, איפה שמתחיל הצוואר, ונרגיש שבעצם זה ממש באותו גובה. אוקיי, נחזור למצגת שלנו. אוקיי. אז כאן אנחנו רואים את מפרקי הלסת, מה שהרגשנו אותם שם ליד האוזניים. בצד ימין בתמונה למטה אנחנו רואים את החיבור המיוחד הזה בין הלסת התחתונה לעליונה. אנחנו רואים שיש שם דיסק, יש ממש דיסק בתוך מפרק הלסת, והתנועה בתוך המפרק היא מאוד מיוחדת. כשלוקחים את הפתיחה של הפה, מהלסת התחתונה, אז יש איזושהי החלקה, אנחנו יכולים לראות את זה בצד שמאל, איזושהי החלקה קדימה של הלסת לפני שהיא נפתחת, במיוחד בחלק העליון איפה שאנחנו מתחברים במפרק, וזה מאפשר תנועה שהיא תואמת למבנה של המפרק. הרבה פעמים אין לאנשים, בגלל שיש לחץ שרירי שם, יש אנשים שלא מאפשרים לעצמם את הטיפה נסיעה קדימה הזאת, ואז יש הרבה לחץ על הדיסק, ויש לפעמים ממש פריקה של המפרק, בגלל העומס השרירי שנמצא שם, שלא מאפשר לנו תנועה לפי המבנה של המפרק. ולכן מאוד מאוד חשוב להרגיש את היכולת הזאת של הלסת התחתונה לבוא טיפה קדימה לפני שפותחים את הפה. פה אנחנו כבר מגיעים ללשון, איך הלשון קשורה אלינו מבחינה גרמית. יש לנו את עצם ההיואיד, אנחנו רואים אותה פה מימין, זאת עצם שהיא תלויה קדימה, בערך בגובה של החוליה השלישית של הצוואר, ואליה מתקשרים הרבה מאוד משרירי הלשון, מהלסתות, מהצוואר, זאת ממש מרכז תקשורת. אנחנו רואים כאן את עצם ההיואיד באמצע עם החץ הכחול, רואים את זה מלמטה בצד שמאל עם החץ הכחול, ואנחנו רואים את מפרקי הלסת שוב, עם החיצים הצהובים, איפה הם נמצאים ביחס לעצם ההיואיד. אז עד הנה היינו מבחינה גרמית בכל מה שקורה בלשון, במסתות, בצוואר. עכשיו, מה קורה מבחינה שרירית? אנחנו כאן רואים בתמונה הימנית את השרירים שככה עוטפים את העורף, ואנחנו רואים שהחיבור שלהם הוא ממש לבסיס הגולגולת, זאת אומרת ללסת העליונה מלמעלה, ואנחנו רואים שהם מתחברים גם לשכמות, בצד שמאל אנחנו יכולים לראות שכבה יותר פנימית של השרירים, כן, איך שהם מתחברים גם לחוליות. וכאן יש לנו משהו מעניין, שאנחנו יכולים לראות שיש אפילו שריר אחד שעובר השריר שקשור לבליעה, שעובר מהשכמה, אנחנו רואים את זה בצד ימין, יש את החץ הכחול שמראה עליו, זה השריר הכתום הזה, הוא עובר מהשכמה עד לעצם ההיואיד.
כן, כך שיש לנו קשר אפילו מהשכמה לעצם ההיואיד. אפשר לראות את זה בציור מצד שמאל, עם החץ הכחול, שהשריר הזה כאן ככה מחובר לעצם ההיואיד, היא נמצאת למעלה, ואנחנו רואים איך שזה מגיע לקלאביקל והולך אחורה לשכמה. ופה אנחנו רואים את השרירים של הצוואר מקדימה. בצד ימין אנחנו יכולים לראות עם החץ הכחול את עצם ההיואיד, שהשרירים מתחברים אליה, לעצם הזאת, ויורדים עד לסטרנום. אנחנו בצד שמאל רואים גם כן את השרירים האלה, איך שהם מתחברים לעצם ההיואיד, אתם יכולים לראות אותה עם החץ הכחול, ואת השרירים שמתחברים לסטרנום עם החץ הצהוב, ומה שעוד מעניין שאנחנו רואים, שמהעצם ההיואיד, יש שרירים שהולכים אחורה, ממש לבסיס הגולגולת, אנחנו רואים את הכיוון שלהם בחץ הירוק, זאת אומרת שעצם ההיואיד אפילו ממש מתחברת לאחורי הגולגולת, כמובן שזה שוב הלסת העליונה. והשרירים בלסתות. יש לנו שני שרירים מאוד גדולים, אנחנו רואים את השריר העליון, שזה הטמפורליס, שהוא ככה מגיע עד למעלה, עד למצח, ברקות, ויש לנו את השריר המסתר, שנמצא למטה יותר, שהוא שריר מאוד חזק, הוא בעצם השריר הכי חזק בגוף שלנו ביחס לגודל שלו. אני שוב רוצה רגע לחזור אליכם ולעשות איזושהי התנסות כדי להרגיש את השרירים האלה. אז בואו ניקח לנו את השריר העליון, את הטמפורליס, נשים את הידיים ממש למעלה, ככה באזור של ה... בואו נראה את המפרק שוב, נפתח את הפה, מפרקי הלסתות, נרגיש אותם, ואז נתחיל, נסגור את הפה לחליפין, ככה נסגור את הלסתות, ונרגיש שאם אנחנו סוגרים חזק, אנחנו יכולים להרגיש את השריר הזה ממש באזור של הרקות. אם אנחנו ממשיכים לסגור, עוד לסגור, לפתוח, לסגור, לפתוח, אנחנו יכולים להרגיש את זה ממש למעלה, קרוב למצח משני הצדדים. עוד יותר למעלה, עוד יותר למעלה. מרגישים, זה מגיע ממש עד למעלה, והרבה מאוד אנשים שלוחצים לסתות, סובלים מכאבי ראש וכאלה דברים, אז עצם זה שאתם כמורים יכולים לתת להם את התחושה של השריר הזה, של איך שהוא עובד חזק בזמן הלחיצה הזאת, ושהם יהיו מודעים לו, זה כבר יכול לעזור לשחרר את זה. זאת אומרת שאנשים ירגישו שכשהם נוגעים פה, האזור הזה אמור להיות רך, הוא לא אמור להיות חזק ונוקשה. השריר השני שלנו, המסתר, נמצא מתחת, באזור הזה שמתחת למפרקי הלסתות, שאפשר להרגיש אותו יותר. גם פה, אם אנחנו נלחץ את הלסתות, נרגיש את החוזק הזה שלו. אתם בוודאי מכירים הרבה אנשים שרואים כזה כאן אזור של בליטה כזאת, שעולה ויורדת, עולה ויורדת, כשהם ככה לוחצים את הלסתות. זה משהו ששווה כמורה לראות אצל התלמיד, ואז ישר לגשת לעניין הזה. אז אנחנו יכולים להרגיש שאנחנו לוחצים את השריר החזק הזה, בואו נרגיש אותו חזק מאוד מבפנים. ניקח את האצבע ונכניס אותה בין השיניים העליונות ללחי, נתפוס ככה את הלחי עמוק בפנים, ועכשיו נלחץ את הלסתות. תרגישו איזה כוח יש שם. מרגישים? טורף. עכשיו, אם אנחנו מכניסים שם את היד וממש מלמדים את התלמיד לשים את היד בפנים וללחוץ פחות ולהרגיש שיש פחות עומס, פחות חוזק
עם השריר, מאפשר לנו ללמוד לשלוט על, על השריר הזה, וזה ממש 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 חשוב בשביל העומס של הלסתות. אז אנחנו נחזור. איפה? אין לי לבטל את המסך. לא, אני אעשה... אוקיי, נחזור למצגת שלנו. אוקיי. אז יש לנו, שוב, אנחנו רואים פה את השני שרירים הגדולים שהתנסינו בה להרגיש אותם. פה אנחנו יכולים לראות שוב את מפרק הלסת. אפשר לראות עוד שני שרירים פנימיים שנמצאים, שקשורים לתנועה של הלסתות, האדומים האלה. ואנחנו רואים שוב את הדיסק הירוק שנמצא בתוך המפרק, ופה אנחנו יכולים לראות ממש את התנועה ברגע שהפה נפתח, איך החלק הזה של הלסת התחתונה שנמצא בתוך המפרק של הלסת, בא קדימה, נוסע קצת קדימה. וזה התנועה שאמורה להיות שם בתוך המפרק לפי המבנה שלו, לפי ההחלקה הזאת של הדיסק. ואנחנו רואים כאן גם מאחורה את השריר הסגול והירוק, שוב איך שמחברים בין הגולגולת, הבסיס של הגולגולת, ועצם ההיואיד. כך שאנחנו יכולים לראות פה את כל מערך השרירי הזה, שהוא כולו מתקשר תמיד להיואיד. אוקיי. נמשיך. הלשון. איך הלשון מבחינה שרירית? מאוד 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 מעניין. אנחנו רואים את הלשון, כאן שמתי את החץ הכחול שתוכלו לראות אותה. תראו איזה חלק ענקי יש לה בתוך חלל הפה. אנחנו רואים את זה כן בפרופיל, ויש את ההגדלה, כאילו שאפשר לראות את הלשון. אנחנו רואים שהחלק הוורוד הזה, זה החלק שאנחנו יותר מרגישים אותו, שזה השפיץ של הלשון וגוף הלשון, ויש את החלק הצהוב, שהוא הבסיס של הלשון, שפחות מודעים אליו. כך שאנחנו בעצם רואים פה שיש ממש ללשון מקום מאוד נרחב בתוך הפה. היא תופסת מקום נרחב בתוך הפה. אז ככה, יש לנו בתוך הלשון עצמה שרירים, שהם רק מאפשרים לנו לעשות את הצורה של הלשון. זאת אומרת, אנחנו רואים פה את השרירים בצבע הכחול בהיר, שמאפשרים לנו לקצר את הלשון. יש לנו שרירים בעומק, כאילו, בעומק שלה, השריר, החיצים הכחולים האלה, שמאפשרים לנו להשטיח את הלשון, ויש גם שרירים שמצרים את הלשון, כל אלה בתוך הלשון עצמה. אבל יש לנו, אם אנחנו רואים כאן שוב מפרופיל, שרירים אחרים שהם בעצם מקשרים את הלשון לעצם ההיואיד ולבסיס הגולגולת ולסנטר, והם בעצם מאפשרים לנו להזיז את הלשון. זאת אומרת, כשאנחנו התנסינו בלשון שהיא הלכה לימין ולשמאל, אנחנו ראינו שהרגשנו שבעצם משהו חיצוני עושה את זה. זאת אומרת, זה לא מהלשון עצמה, אלא זה ממש מהשרירים שמזיזים אותה. אז שוב אנחנו יכולים לראות כאן את השריר הכחול בהיר, שהוא קשור בין הבסיס של הלשון ועצם ההיואיד, והוא מתקשר קדימה עם הסנטר. זה השריר שבעצם מאפשר לנו להוציא את הלשון. ויש לנו את השריר הסגול כחול הזה, שמתקשר בין הבסיס של הלשון לאיזשהו זיז מאחורה בגולגולת, והוא מאפשר לנו בעצם להחזיר את הלשון פנימה כלפי מעלה.
ויש לנו את השריר הירוק הזה שמחבר בין בסיס הלשון עד למטה לממש לחלק התחתון של הלסת, שהוא בעצם מאפשר לנו להוריד את הלשון כלפי מטה. אם אנחנו מסתכלים כאן בכל הסבך שרירים הזה, אנחנו יכולים לראות, אני סימנתי בכוכבים צהובים את הלשון עצמה, אוקיי? זאת אומרת, הלשון עצמה היא ככה בתוך הפה. כאן בתמונה הזאת אנחנו הורדנו את הלסת התחתונה כך שאפשר לראות את את השרירים עצמם. אז יש לנו את השריר הזה הקדמי שהוא נותן ללשון לצאת החוצה, רואים שריר אחורי שהוא מתחבר לבסיס של הגולגולת, ואנחנו יכולים כאן עם החיצים הכחולים לראות את עצם ההיוויד, איך שהיא מרכז התקשורת של כל השרירים האלה. אוקיי, כאן אנחנו יכולים לראות שוב בצורה יותר ברורה, אתם רואים את השריר הצהוב הזה? זה השריר שמוציא את הלשון. הוא מתחבר בקצה הקדמי שלו לסנטר, ובקצה האחורי שלו הוא מתחבר לבסיס הגולגולת ולעצם ההיואיד, ששוב אנחנו סימנו אותה פה בחץ הכחול, שתראו איפה היא נמצאת. ותדמיינו לכם, שכשאנחנו מוציאים את הלשון החוצה, השריר הזה מתכווץ, ותראו שיש שרירים נוספים מעצם ההיואיד שהולכים אחורה, יש לנו פה את החץ הצהוב הזה מאחור, לבסיס הגולגולת, וזה אומר שכשאנחנו מוציאים את הלשון קדימה, אז בסיס הגולגולת קצת בא קדימה גם. בואו רגע אני אחזור אליכם. בואו רגע ננסה להוציא את הלשון קדימה, ונראה שכשאנחנו מוציאים את הלשון, זה מושך לנו את בסיס הגולגולת קצת קדימה למעלה, ואת אחורי הראש טיפה לאחור ולמטה. כן? נסו לעשות לכם את זה, שוב עם קול, ותראו איך שבעצם זה ממש לוקח אותנו, ואפשר להרגיש את זה, איך שזה ממש מושך את כל השדרה איתו. אנחנו נתעסק בזה עוד אחר כך בהתנסות, אבל בעצם אנחנו ממש יכולים להרגיש פה את את הקשר הזה בין התנועה של הלשון לאחורי לבסיס של הגולגולת, ששוב, זאת הלסת העליונה שלנו. נחזור למצגת. אוקיי, התפקידים השונים של הלשון, התפקידים השונים של הלשון. אז ללשון יש תפקיד של בליעה, כן? היא עוזרת לנו בבליעה. אנחנו יכולים לראות את הלשון עם החץ הצהוב, זאת הלשון, והאוכל זה הירוק, איכשהו נכנס לפה, ואנחנו רואים את החץ הכחול ששם האוויר נכנס לתוך הקנה, ובתמונה מספר 2 אפשר לראות שנעשית הבליעה, איך הלשון, ככה החלק האחורי שלה, עולה למעלה, ומאפשר לנו בעצם הגנה על הלרינקס כדי שהאוכל לא ייכנס לתוך הקנה. ואנחנו רואים איך אחרי הבליעה במספר 3 שוב הלשון חוזרת חזרה למקום. ומה שמעניין פה שאתם רואים את את הקשר בחלל הפה בין החורים של האף, זאת אומרת הנחיריים, איך שהם נכנסים לשם, לתוך חלל הפה, ואיך שזה יורד. זאת אומרת שכל הצינורות האלה מתבלבלים ביחד, קשורים ביחד, ואם קורה לנו שלמשל אנחנו צוחקים בזמן שאנחנו אוכלים, אז אנחנו מתחילים להשתעל, ולא פלא שהאוכל יוצא לנו מהאף או מכל מיני
כיוונים אחרים. תפקיד נוסף שיש ללשון זה הטעם. אנחנו מרגישים שהלשון היא מחוספסת, ויש לנו פה, אנחנו רואים בתמונה, כל מיני בליטות כאלה, שזה שונות במבנה שלהם, שהן מאפשרות לחוש את הטעם. אני אחזור אליכם רגע. יש לנו בנוסף כמובן את הדיבור. בואו ננסה לדבר בלי שהלשון זזה. כן, אני ניסיתי להגיד משהו בלי להזיז את הלשון, ולא הבנתם, כי הלשון מאפשרת לנו ממש להרגיש כל דבר בזמן הדיבור, ובזמן להדגיש את האותיות השונות. יש לה תפקיד מאוד מאוד משמעותי בדיבור. נחזור למצגת. מה קרה לה? או. מצד, הסתדר? כן, כן, זה בסדר. אוקיי. כאן בסיום אנחנו יכולים לראות את כל המערך השרירי הזה שיש לנו סביב עצם ההיואיד, שנראה לי שהיא ממש מככבת. אנחנו רואים, כן, אתם רואים את כל החיצים הצהובים האלה שיש לנו. אפשר לראות איך שכל השרירים, גם של הצוואר מקדימה של ה... שמתקשרים לסטרנום, גם את השרירים של ה... של הלשון שמתחברים לסנטר, גם את השריר של הלשון שמתחבר לאזור של ה... של הלסת היותר עליונה. וממש אנחנו יכולים לראות שכל המערך הזה בין הצוואר, בין מפרקי הלסת ובין הלשון, זה מין יחידת תקשורת אחת שאני חושבת שעצם ההיואיד ממש מככבת בה. אוקיי. אני חושבת שהגיע הזמן להתנסות, אז בואו תשכבו על הגב. קחו לכם מזרון, תמצאו לכם מקום, עזבו את המסך. תשכבו לכם על הגב. כן, שימו לב למרחב שיש לגוף שלכם על הרצפה. ושימו לב לחלל הפה. איפה הלשון מונחת? כמה היא ממלאת את הפה? מה מצב הלסתות? האם יש מרווח ביניהם? האם יש מגע בין הלסתות? מה קורה לנשימה? איפה הנשימה עכשיו מתרחשת? שימו לב, האוויר שנכנס דרך הנחיריים. תסגרו רגע את השפתיים ותנו לאוויר להיכנס רק דרך הנחיריים. ונסו להרגיש איך האוויר הזה נכנס דרך החללים של הנחיריים לתוך חלל הפה, לתוך האזור הזה של החלק האחורי של הפה. ואפשר ממש להרגיש, אם אנחנו ככה
מושכים את האוויר דרך הנחיריים, אפשר ממש להרגיש את האוויר נכנס וקצת כאילו נוגע באחורי הלשון. ממש איזה מין התקררות של הלשון שם מאחור. ובואו ננסה להצמיד את הלשון לחך העליון. ממש ננסה כאילו להדביק אותה, כאילו אנחנו רוצים לעשות לנו הטבעה עם הלשון בחך העליון, ותראו איזה חלקים של הלשון נוגעים יותר בבירור בחלק בחך העליון, ואיזה קשה להם יותר, איזה פחות. איזה חלקים מהחך מחוסים על ידי הלשון ואיזה פחות. נהיה שם רגע, ניתן ללשון להתאקלם למנח הזה, נרגיש את השרירים הפנימיים של הלשון, כמו שככה ראיתם מקודם, איך הם עובדים ויכולים ככה להדביק את הלשון לתוך החך העליון. ניתן לזה רגע לנוח. וננסה להצמיד את הלשון לחך התחתון של הפה. כן, החלק של הלסת התחתונה, ממש נשכיב אותה שם ונצמיד אותה. נרגיש, זה לא פשוט להתאקלם לתנועה הזאת, ננסה לראות איך הלשון יכולה להצמיד. אתם זוכרים שהיה שם שריר שמוריד את הלשון ככה, מנמיך אותה, משטיח אותה כלפי מטה. תנו לזה, תחפשו, תראו איזה חלקים של הלשון נענים לזה יותר, איזה פחות. ותנו לזה לנוח. ואחרי שככה הבנו וראינו את כל האנטומיה הזאת של המבנה, של הלשון וכל הקשר השרירי גרמי הזה, אני רוצה שאנחנו בעצם נעשה לנו שיעור של טעימות. זאת אומרת, אנחנו נרגיש איך התנועות השונות שאנחנו עושים מושפעות ומשפיעות על הקשר הזה בין הצוואר, הלסתות והלשון. אז בואו ככה בתור התחלה ניתן, נגלגל לנו את הראש, ככה מצד אחד, מצד שני, נרגיש את האיכות של הגלגול. נראה אם יש העדפה לצד מסוים. ותוך כדי זה שאנחנו מגלגלים את הראש, נשים לב מה קורה ללשון, איפה היא נחה, אם היא נחה, מה קורה במרווח בין הלסתות שם באזור של המפרק. וניתן לזה לנוח. ונתחיל ללטף עם עם הלשון את השיניים העליונות מהחלק החיצוני שלהם בצד ימין. זאת אומרת, נלך עם הלשון לצד ימין של הלסת העליונה מבחוץ לשיניים, השן הכי ימנית שלנו. למי שיש שיני בינה זה רחוק, למי שאין אז זה קצת יותר קרוב. אף לאט נתחיל ללטף עם הלשון בעדינות את השיניים עד אמצע הפה, זאת אומרת עד השיניים באמצע. רק צד ימני. הלוך וחזור. שימו לב שהלשון תהיה רכה. לא צריך להפעיל את כל השרירים שלה בשביל הנסיעה הזאת. כן, אם נשארו עוד שאריות מארוחת הבוקר, אפשר ככה, זאת הזדמנות לנקות את זה. וקחו את הלשון מבפנים לשיניים, זאת אומרת במגע בין הלשון לחך העליונה, רק בצד ימין.
הלוך וחזור מהאמצע לשן הכי ימנית וחזרה. שימו לב שאתם לא מפריעים לנשימה. ותנו לזה רגע לנוח. כן, תרגישו, אם מתחילים להרגיש איזה, לחוש איזה הבדל בין הצדדים. וקחו שוב את הלשון לשיניים התחתונות, לשן הכי ימנית שלנו בשיניים התחתונות, מבחוץ, ונלטף שן אחרי שן עד לאמצע, עד לשן האמצעית. לאט, לשון רכה, עם נשימה. נשים לב מה קורה בלסתות כשאתם עושים את זה. אפשר לתת להם קצת להרפות. הלוך וחזור, ואז לעבור לחלק הפנימי, לשיניים. בחלק הימני של השיניים התחתונות, ללטף שן אחרי שן, לנקות שמה את השיניים. ולעזוב את זה רגע, להרגיש. מרגישים, ממחשים את ההבדל בין הצדדים. כן, אפשר להרגיש את ההבדל בחלל הפה, ואפשר להרגיש את זה עוד בכל מיני אזורים בגוף. ההבדל קיים, רק צריך ככה להיות מספיק רגיש כדי להרגיש אותו. נשאיר את הצד השמאלי שיסתדר בעצמו, וניקח את הלשון עכשיו ונלטף את כל השיניים העליונות מבחוץ, מצד ימין לצד שמאל, לאט לאט, שן אחרי שן, כאילו הלשון רוצה לספור את השיניים בכל ליטוף שלה. נרגיש אם קל לנו יותר להעביר את הלשון לצד ימין או לצד שמאל. כן, תהיו מאוד רגישים ללסתות שלכם, שלא יהיה שם קנקים, שזה יהיה מאוד בטווח נעים ונוח. וקחו את הלשון ככה מבפנים. עשו מעגלים. ככה החלק החיצוני לחלק הפנימי, מצד אחד לצד שני. אז ככה תקשיבו, תוך כדי שאתם עושים את התנועה הזאת, אפשר לשים יד מאחורה בצוואר, בעורף, ולהרגיש שם מה קורה, אם יש שם איזשהו הד לתנועה הזאת. ניתן לזה רגע לנוח. בואו נעשה את זה על השיניים התחתונות, עם טיול כזה של הלשון, מלטפת, רכה, נעימה, נשימה זורמת. תראו גם פה מה קורה, מה קורה למנח של הלסתות כשהלשון מטיילת. האם יש אזור אחד שקשה יותר להגיע אליו, אזור אחד שקל יותר. ככה גם פה תעשו לכם מעגלים, החלק הפנימי, בחלק החיצוני. ככה לעבור מצד אחד לצד שני של השיניים התחתונות. אפשר להחליף את הכיוון של המעגלים. ולתת לזה לנוח. ולהקשיב שוב מה קורה בחלל הפה. איפה הלשון בוחרת לנוח אחרי שהיא עשתה את הטיול שלה? מה המרווח בין הלסתות? ואיך זה משפיע על כל התנועה של, על כל התנוחה של כל הגוף על הרצפה? של השדרה, של האגן, של בית החזה. ובואו תעמידו לכם את כפות הרגליים, קחו לכם את היד הימנית לכיוון התקרה,
ותנו ליד ככה לבוא לכיוון התקרה וחזרה, זאת אומרת, השכמה עוזבת את הרצפה וחוזרת אל הרצפה. תקשיבו להישענות המשתנה שם מאחור על הרצפה, איך בית החזה מגיב. הלוך וחזור. ובואו תוסיפו לתנועה הזאת את הלשון. תנו ללשון לצאת קדימה כשהיד עולה לכיוון התקרה, ותנו לה להיכנס פנימה כשהשכמה חוזרת לרצפה. תשימו לב אם זה משפיע על התנועה, אם זה עוזר לה, אם זה אולי מגדיל את הטווח שלה או מפריע, לא יודעת, תבדקו. תבדקו איך ההישענות של בית החזה על הרצפה משתנה אם אנחנו לוקחים את הלשון ומלווים את התנועה של היד, ותחליפו את הכיוון של הלשון. זאת אומרת, תנו ליד לנסוע לכיוון התקרה כשהלשון נכנסת פנימה, וכשהשכמה חוזרת לרצפה, הלשון יוצאת. איך זה משנה את התנועה? איך זה משפיע על השינוי של בית החזה, על ההישענות? תנו לזה לנוח. ושוב, תעמידו לכם את כפות הרגליים. קחו לכם עכשיו את הידיים מאחורי הראש. כן, תניחו את הראש בתוך הידיים המשולבות. תנו למרפקים לאט לאט להתקרב אחד לשני. ולאט לאט תרימו לכם את הראש בעזרת הידיים, הלוך ושוב, שימו לב לנשימה. כן, אנחנו רוצים לא לאמץ את הצוואר, תנו לבית החזה להתקפל, תבדקו איך אפשר להישען שם באזורים יותר תחתונים של השדרה על הרצפה. כן, ופעם הבאה כשאתם מרימים את הראש, תשאירו אותו שם למעלה, ותוסיפו הוצאה של לשון. ותראו שכשהלשון יוצאת, אולי זה משפיע על האפשרות עוד קצת לקחת את הראש טיפה יותר למעלה, טיפה יותר לכיוון הרגליים. ותחזרו ותעשו לכם את זה כמה פעמים, את הרמה וההורדה של הראש, עם התנועה של הלשון. הלשון יוצאת החוצה תוך כדי שאתם מרימים את הראש, תישארו רגע שם, תרגישו את הקשר הזה. כאן אני חושבת שמאוד מאוד אפשר להרגיש מה שפאולה אמרה, שהלשון היא המות היגוי של השדרה. ממש אפשר להרגיש איך כל השדרה ככה מתארכת בעזרת הלשון ומאפשרת לנו להתכמר עוד יותר בשביל להרים את הראש. כן, אפשר להגיד שהלשון יכולה לחזק לנו את שרירי הבטן. אוקיי, בואו, תנו לזה לנוח. בואו נראה אם אנחנו יכולים להרגיש את הלשון משפיעה על מפרקי הירך שלנו. תעמידו שוב את כפות הרגליים. תנו פיסוק בין כפות הרגליים, ככה פיסוק קצת יותר גדול מהרגיל, ותנו לברך הימנית להיכנס פנימה לכיוון כף רגל שמאל. הלוך ושוב, שימו לב עד כמה המפרק הירך מאפשר את זה, מה קורה לאורך השדרה כשאתם עושים את זה. ותשאירו את הברך הימנית פנימה, ככה ממש מונחת לה פנימה במקום שנוח לכם, ותוציאו את הלשון ותחזירו ותשימו לב
אם יש הבדל, האם הברך יכולה קצת יותר להרגיש נוח במקום הזה, כשאנחנו מוציאים את הלשון, מכניסים אותה, כן? איך השדרה, הלשון, בעצם יוצרת לנו קשר דרך השדרה לתוך מפרק הירך שמאפשר את ה... את התחושה הזו שאפשר להרגיש ממש את ההשפעה על התנוחה של הברך פנימה. תחזירו את זה, אתם יכולים רגע לנסות את זה גם בברך השנייה. ותנו לזה רגע לנוח. ובואו נעבור לשכב על הצד הימני. כמובן, מי שנוח לו יותר לשכב על הצד השמאלי, שישכב על הצד השמאלי. מי שצריך קריות, ישים לו קריות. תארגנו לכם את זה שיהיה לכם נוח, שתוכלו ככה לחוש ולהרגיש את מה שאנחנו עושים בצורה הכי טובה שיש. ובואו קחו לכם יד אחת, תחזיקו ממש, תעשו לכם וי, בין הצורה של וי, בין האגודל והאצבע המורה, ותשימו את האצבעות האלה מתחת לעצמות הלחי. זאת אומרת שיד אחת מחזיקה בעצם את הלסת העליונה, והיד השנייה עם הוי שלה מחזיקה את הסנטר. ולאט לאט, תנסו להזיז את היד שמחזיקה את הסנטר, את הלסת התחתונה, קצת לימין וקצת לשמאל, זאת אומרת שתתקרב קצת לכיוון הרצפה, הלסת התחתונה, בעזרת היד. שימו לב שהמרפקים נחים, שהידיים רכות, כן? זאת הזדמנות, אני רוצה רגע להגיד מילה בעניין הזה, מכיוון שאנחנו לא... תעזבו רגע, תעזבו רגע, תנו לזה רגע לנוח. מכיוון שאנחנו לא יכולים לעשות אפיים עכשיו, אני מוצאת עצמי נותנת הרבה מאוד שיעורים אישיים לאנשים בזום, וכמובן אין לנו את האפשרות לגעת, אז יש אפשרות שאני מוצאת שהיא לא רעה לגמרי והיא מעניינת לחקור אותה, זה להדריך את התלמיד ולגעת בעצמו, לאפשר לו להרגיש את עצמו ולהניע כל מיני אזורים בגוף בעזרת הידיים שלו, זה כמובן לא כמו FI, אבל זה עוד אופציה לתת למגע עוד תוספת מידע שאני חושבת שמאוד שווה לנו להתנסות בלהשתמש בזה. אז בואו נעשה את זה לעצמנו. שוב, נחזיר את הידיים, יד אחת מחזיקה את מתחת לעצמות הלחי, יד שנייה בלסת, וככה תניעו את הלסת התחתונה לכיוון הרצפה וחזרה. תראו אם אפשר להפריד בין התנועה של הלסת התחתונה ושהלסת העליונה, הגולגולת, תישאר בשקט. ותנו ללשון לעזור. תנו ללשון לדחוף קצת את הצד הימני של השיניים, כדי להוביל את הלסת הזאת לכיוון הרצפה ואחר כך לצד השני. ותראו איך הלשון יכולה ככה לעזור לנו להפריד בין הלסתות. ותנו לזה לנוח רגע. ושוב תרזיקו ככה את הסנטר, וביד השנייה את מתחת לעצמות הלחי כדי לתת את התחושה, את המגע עם הלסת העליונה, וקחו לכם ותנסו להזיז את הלסת העליונה לכיוון הרצפה ושמאלה, בלי שהלסת התחתונה זזה כמה שאפשר.
אפשר לעזר בשיניים שככה יגעו בצד השני של הלסת התחתונה כדי למנוע את הלסת התחתונה לטול. אפשר לעזר בלשון. כן? שהיא ככה ממש תיתן לנו קונטרה. אוקיי. פחות הרגלי, אבל אפשרי. תנו לזה לנוח רגע. ועכשיו נוביל את הלסת התחתונה קדימה. כן, לא צריך להחזיק את הידיים. אולי שימו יד מאחורי הבסיס של הגולגולת, ותנו ללסת התחתונה לצאת קדימה. תעזרו בלשון שתדחוף את השיניים בעדינות. הלשון מאחורי השיניים התחתונות דוחפת את הלסת קדימה, ותרגישו שם מה קורה בעורף, איך אנחנו לאט לאט יכולים להרגיש את החלק האחורי של הגולגולת הולך טיפה אחורה, מזמן שהלסת התחתונה יוצאת קדימה. ותנו לזה רגע לנוח. כן, אני נותנת לכם פה המון המון רעיונות. כל דבר כזה שאנחנו עושים, הוא יכול להיות שיעור שלם, הוא יכול להיות סדרה של שיעורים, אבל בגלל שאתם מורים, אני רוצה כמה שיותר לתת לכם אפשרות ככה באמת למלא מלא רעיונות. למשחקים עם כל עם הדברים האלה, עם הקשר הזה בין הלשון, לסתות, צוואר. תנו לזה לנוח, ובואו תשימו לכם את הידיים, כמו עדיין על הצד, את הידיים קדימה אחת על השנייה, בגובה הכתף, וקחו לכם את היד השמאלית, ולאט לאט תובילו אותה שמאלה, דרך התקרה. מי שרוצה לאתגר את עצמו יכול לשים את הברך השמאלית שלו מעל, יותר גבוהה מהברך הימנית, ככה שתהיו ממש ככה תוכלו להרגיש את הרוטציה בגב כשאתם פותחים את היד. תסתכלו במבט על היד, שוב הלוך וחזור, תראו לאן היד מגיעה. איזה אפשרות תנו את תשומת הלב לחוליות שבין השכמות, וככה תרגישו לא רק את היד אלא את כל השדרה שם מעבר לצוואר, למטה מהצוואר, איך זה נותן ליד את התמיכה בשביל להיפתח. ופעם הבאה שאתם חוזרים חזרה עם הידיים אחת על השנייה, קחו את הלשון ותובילו אותה, תדחפו את הלחי הימנית עם הלשון. כן, כשאני אומרת לדחוף, זה לא ממש לדחוף, זה להוביל את הלשון לכיוון הלחי הימנית. כשאתם מסתכלים על היד, כשהיד נפתחת דרך התקרה לצד השמאלי, ותראו האם זה משפיע על הטווח של התנועה של היד, ובמיוחד מה קורה שם בחוליות של השדרה. וחזרה, כשאנחנו חוזרים, הלשון דוחפת, מובילה את הלחי הימנית חזרה לרצפה. שחקו עם זה קצת. ותנסו לחפש את הקשר הזה בין הלשון והמשך השדרה. הלשון, הצוואר וכל מה שקורה שם, איך הלשון יכולה לתת לנו עוד מימד לשדרה. ופעם הבאה שאתם עושים את זה, תנו ללשון ללכת לכיוון השני. זאת אומרת, כשאנחנו פותחים את היד, אנחנו נותנים ללשון ללכת ללחי ימין. איך זה משפיע? עדיין מסתכלים על היד. איך זה משפיע? מה קורה שם לאורך השדרה?
איך זה משפיע על הטווח של התנועה. וכשחוזרים, הלשון לוחפת את הלחי השמאלית. שימו לב לנשימה. וכשמספיק לכם, תנו לזה רגע לנוח, בואו תשכבו על הגב. עולם שלם לחקור. רגע, תקשיבו להישענות של השדרה של מרכז הגוף. מה קורה שם בחלל הפה? איפה הלשון נחה? המרווח בין הלסתות. נשימה. כן, הרבה פעמים עבודה כזאת עם הלשון מעוררת, כמו שפאולה אמרה על הקשר בין השרירים הטבעתיים, הרבה, מעורר כל מיני תחושות, יכול לעורר כל מיני צרכים, מעניין. בואו תשכבו על הבטן. שימו לכם את הידיים מעבר לראש, תנו למצח להיות על הרצפה, מי שצריך יכול לשים לו קרית מתחת לבטן, ככה שיעשה לו נוח יותר, איך שאתם רוצים. ולאט לאט תנו ליד הימנית להתנתק מהרצפה. זאת אומרת, יד, מרפק, כתף, מנסים להתנתק מהרצפה. שימו לב לנשימה. תראו איך הבטן יכולה לתמוך בכם להרמה הזאת, מה קורה לאורך הגב. ולאט לאט תוסיפו לכם את הראש, תנו לראש להתרומם יחד עם היד. כן, כל אחד שיעשה את זה במינון שנוח לו, בהתאם לגב שלו, בהתאם למצב שלו הבוקר. ובואו ניקח את זה ונוסיף את הלשון. נוציא את הלשון תוך כדי זה שאנחנו מרימים את הראש ואת היד, ניתן, ממש ניתן ללשון לצאת עם ה-א שלנו, ונרגיש איך שזה יכול לעזור לתנועה, מה, איך שזה משפיע על התנועה, מה, איך זה משפיע על כל השדרה, על שרירי הגב. כן, תנו ללשון להיות חופשית, לצאת, ותשחקו עם זה קצת, תשאירו, תתנו לראש וליד לנוח, תנסו את זה עם הראש והיד השנייה. קצת בלי הלשון, קצת עם הלשון. נסו להרגיש את הקשר הזה בין הלשון והשדרה. אפשר לנתק רגל אחת. כן, רגל, הברך. אחר כך רגל שנייה. להוסיף לזה יד, שתי וראש, כן, יד, ראש, רגל, ולראות איך זה בלי לשון ואיך זה עם הוצאת הלשון. תעשו לכם רעש, תעשו קול, תנו ללשון ממש לצאת עם כל המרחב שיש לה, כמובן לא בכוח, שימו לב לצוואר,
ובפעם הבאה נסו לראות אם אפשר ממש לתת לכל ביחד, לידיים, לראש, לרגליים, להתנתק מהרצפה, ואיך הלשון יכולה לתמוך בדבר הזה. כן, זה פחות רוטציה, זה יותר, זה ממש ככה, לקחת הכל ולהרגיש איך שרירי הגב יכולים להיעזר בלשון. שימו לב לנשימה. אוקיי, תנו לזה רגע לנוח, אם אפשר עוד על הבטן. ובואו תישענו על האמות, זאת אומרת, המרפקים מקופלים, החלק העליון של הגוף קצת מורם, ולאט לאט תנסו לתת לשדרה שבין השכמות לשקוע לכיוון הרצפה. וחזרה. כל פעם שהשדרה קצת שוקעת כלפי הרצפה, השכמות יכולות ככה להתקרב אחת לשנייה, וכשהשדרה רוצה ככה לחזור לכיוון התקרה, השכמות מתרחקות כדי לתת לה מקום. תנסו לעשות לכם את זה כמה פעמים. תשימו לב שהגב התחתון יהיה כמה שאפשר שקט, כדי שבאמת אפשר להרגיש את התנועה בשדרה בחלק העליון שם בין השכמות. ובפעם הבאה שאתם עושים את זה, תוסיפו את הלשון. כל פעם שאתם רוצים לשקוע עם השדרה כלפי הרצפה, תנו ללשון לצאת. לצאת כלפי מט. וכשאתם מחזירים את השדרה ככה כלפי התקרה, תנו ללשון להיכנס פנימה. ותרגישו אם אפשר לחוש את הקשר. חפשו את הקשר. שימו לב לנשימה. ותנסו לעשות הפוך, כל פעם שהשדרה שוקעת לכיוון הרצפה, הלשון נכנסת פנימה. וכשהשדרה עולה לכיוון התקרה, והשכמות ככה מתרחקות, הלשון יוצא. איך זה עובד? איזה בלגן זה עושה, ואיך זה יכול להשפיע? ועזבו את הלשון ותנו שוב כמה ניעות כאלה של השדרה, שקיעה של שקיעה של שדרה וחזרה. תרגישו לכם את התנועה שמה. ותנו לזה לנוח. איך שאתם רוצים, אם אתם רוצים לנוח על הגב, על הבטן. אולי תנוחו רגע על הגב, תרגישו את המרחב שם בין הכתפיים, את התנוחה של הלשון עוד פעם. ובואו שוב אל הבטן. שימו לכם את שתי הידיים משני צידי הכתפיים, כך שהן יהיו מונחות להישענות והמרפקים לכיוון התקרה. אני מציעה שאצבעות הידיים יהיו לכיוון החזה. וככה תעבירו לכם משקל מכף יד אחת לכף יד שנייה, מצח על הרצפה, כך שאפשר לאט לאט להעביר את ההישענות מכף יד אחת, דרך התנועה של השכמות. אתם יודעים מה, לפני שאתם עושים את זה, קחו את המרפקים ותנו להם לנסוע למעלה לכיוון הראש וחזרה לכיוון הרגליים, ביחד, כך שתרגישו, תכינו את השכמות שלכם לתעופה, תנו לה... לשכמות לנוע באמצעות התנועה של המרפקים, למעלה לכיוון הראש, למטה לכיוון הרגליים. אבל תעשו את זה ככה בניעור כזה שתוכלו
לתת לכם את השחרור הזה, ואז תעבירו לכם את המשקל מיד אחת ליד שנייה, כמו שעשינו קודם, כך שזה יכול קצת לסובב לנו את הראש. ובואו תוסיפו לכם את הלשון. תראו איך שכשיד ימין לוקחת ודוחפת את הרצפה, אפשר לתת ללשון לדחוף את לחי ימין, ואחר כך חזרה, כשיד שמאל דוחפת את הרצפה, הלשון דוחפת את לחי שמאל. תראו איך זה משפיע על התנועה, איך זה משפיע על הגלגול של הראש. ותחליפו, תחליפו את זה, זאת אומרת שכל פעם שיד ימין לוחצת את הרצפה, הלשון לוחצת את לחי שמאל. וכשיד שמאל דוחפת את הרצפה, הלשון לוחצת את לחי ימין. ותראו איך זה משפיע על הסיבוב, על הגלגול של הראש, על התנועה בין הידיים, בין הכתפיים, על השדרה. ותנו לזה לנוח. בואו תשכבו על הגב. ובואו נשב בישיבה צידית. זאת אומרת, בואו תפנו את שתי הברכיים, שמאלה למשל, כך שכף רגל שמאל קרובה לברך ימין. תנו לידיים להיות לצידי האגן, ככה תניחו אותם מאחורי, משני צידי האגן, מאחור, כך שתוכלו להישען גם לידיים, ולאט לאט תביאו לכם את החזה קדימה, את החלק העליון של החזה קדימה וחזרה. כמה פעמים, ככה שאתם יכולים, תוך כדי שאתם עושים את זה, לרווח לכם את הבטן, לתת לנשימה ככה להתרווח, לתת לשכמות להגיב, למרפקים, להתקרב אחד לשני כל פעם שאתם לוקחים את החזה קדימה, ותשימו לב שלאט לאט התנועה הזאת של בית החזה, של הכתפיים, של השכמות, של המרפקים, מובילה לנו את הראש לאחור. תנו לראש להישען שם, על הכתפיים, איפה שזה מונח. שחררו את הפה, תנו לפה קצת להיפתח ואפילו, ותתנו ללשון לצאת. ממש בעדינות, כמובן אם למישהו יש בעיה בצוואר, תתחשבו, תעשו לכם באמת רק מה שנוח, אבל תראו זאת הזדמנות לתת לעורף להשתחרר לגמרי. זאת אומרת, מי שמרגיש שהוא יכול לתת חופשי לראש שלו לקלוט לאחור, תנו לזה את ההזדמנות, אל תאמצו את הצוואר, זה קורה מתוך זה שבית החזה בא קדימה, שהכתפיים השכמות ככה הולכות לאחורה, ויש לנו ממש תמיכה לראש להיות שם במקום הזה, תהיו שם רגע, ולאט לאט תזיזו את הראש באמצעות בית החזה, באמצעות העברת משקל מיד ליד, זאת אומרת הראש מקבל טיול, הוא לא זז מבחינת הצוואר, הוא לא זז לבד. תנו ללשון ללכת קצת לצד אחד, קצת לצד שני. תרגישו איך כל הגב נותן טיול לראש. שימו לב לנשימה. ותשאירו את זה רגע ותנו ניעות קלות קלות רק של הראש. לימין, לשמאל, אפשר לעזור עם הלשון.
בעדינות, בעדינות, לראות איך הראש בתוך הציר הזה של השדרה יכול להתנועע לו קטן קטן, עדין, רך. פעם מאוד מאוד בעדינות. ולעזוב את זה, לתת לזה רגע לנוח. כן, אם מישהו רוצה אחר כך לעשות לו את זה יותר מאתגר, יכול להישען על העמות מאחורה, אבל בואו נשאיר את זה. בואו ננסה את הצד השני, קחו לכם את הברכיים לצד השני. ממש תשימו לב, כל אחד במינון שמתאים לו, אנחנו עושים טעימות, בלי שום הכנה, בלי שום... זה שיעור שלם, אבל אני סומכת עליכם שאתם יכולים לקחת את זה באמת במינון שמתאים לכם. אז קחו לכם את הברכיים ימינה, זאת אומרת, כף רגל ימין פונה לברך שמאל, שימו את הידיים, ולאט לאט תנו לחזה קצת לצאת קדימה, שימו לב שהבטן מאוד ככה מתרווחת, תתלו לכם לאט לאט את הראש, שימו לב איך זה בצד הזה, כן, זה יכול להיות הבדל מאוד גדול, תנו ללשון לצאת ככה קדימה, נסו לתת לעורף להישמח על הכתפיים, על המרחב הזה, ותהיו שם, תהיו שם במקום הזה, ותנו רגע לכל השדרה להעביר משקל מיד אחת ליד שנייה, להעביר משקל משני צידי האגן, ולהרגיש איך שכל השדרה וכל מרכז הגוף נותן לראש טיול כזה ממש במרחב שלו, מין רוטציה כזאת. כן, ותשאירו את זה רגע, תנו רק סיבובים קטנים עם הראש, שחקו עם הלשון, תוציאו אותה, תתנו לה חשש לימין, קצת לשמאל, ולאט לאט תשחררו את זה, תנו לזה לנוח, ובואו תשכבו על הרצפה. עולם ומלואו שמה יש לנו. תנו לזה לנוח. שימו לב למרחב שם בין הכתפיים, לתנוחה של הראש, כן, לכובד שלו. איפה הלשון נחה עכשיו? מה קורה למרחק בין הלסתות? בואו לאט לאט תעמידו לכם את הרגליים ותנסו להתיישב דרך הצד. תמצאו לכם את הדרך להתיישב ולחזור כמה פעמים. דרך אותו צד. שימו לב אם, אם יש ככה אזורים שקצת מרגישים איזשהו טיפה הפעלה של כוח, איזושהי שענות קצת מוגזמת. ובפעם הבאה, תנו ללשון לצאת יחד איתכם כשאתם הולכים ומתיישבים. תנו ללשון להוביל אתכם. שימו לב איך היא באמת יכולה להיות ההגה של השדרה. וכשחוזרים, איך היא נכנסת פנימה וממש ככה מחזירה לנו את הראש ואת הגוף חזרה למזרון. שימו לב, כמובן לא להפריע לנשימה. הם יכולים לנסות את זה גם בצד השני. קודם בלי הלשון. ואחר כך עם הלשון, עם המבט. כן, תמצאו לכם איזה נקודה שאתם רוצים להסתכל עליה כשאתם קמים.
ובואו ננסה לעשות את הקימה הזאת במישור החיצי, זאת אומרת, קדימה. תן לעצמנו לקום בלי הלשון בהתחלה, לראות איך זה לאט לאט לקום קדימה, אפשר עם הידיים, כל אחד בהתאם לעצמו, ולחזור. ותנו ללשון להוביל ותראו איך היא יכולה, כן, אבל תזכרו שכשאתם מוציאים את הלשון, זה כמו שככה דיברנו על כל התגובה של השדרה, זה אין כזה שממש יכול לקחת את השדרה עם עורף רח, כן, וקדימה, הלשון הוא מסתכלת קדימה, המבט קדימה. וחזרה. איך זה לקום כשהלשון בפנים וכשהיא יוצאת, כשלחזור עם לשון בחוץ, כשחוזרים, זה גם מעניין. אין סוף משחקים עם זה. אוקיי, בואו תשכבו על הגב, תנו לזה לנוח. נסו שוב רגע להדביק את הלשון לחך העליון, לראות איך זה עכשיו. אם יש שם יותר אזורים שככה יכולים להרגיש את החך העליון בלשון, ואיך זה להדביק את הלשון לחך התחתון. תנו לזה רגע לנוח. ובואו נקשיב, נסגור ככה רגע את השפתיים, ונקשיב לאוויר שנכנס דרך הנחיריים. נרגיש אותו, נכנס ככה לתוך חלל הפה. ואיפה הוא פוגש את הלשון? אתם יכולים להרגיש את זה אם אתם סוגרים נחיר אחד, תסגרו נגיד את הנחיר הימני עם האצבע, ותנו להעביר להיכנס רק דרך הנחיר השמאלי. איך הוא שם נכנס דרך החך העליון מאחור, ומרגישים אותו, אפשר להרגיש אותו ממש בצד השמאלי האחורי של הלשון. אם אנחנו מאוד מאוד ככה מרוכזים, אפשר להרגיש את זה. תחליפו את הלך, את הנחיר, תסתמו את הנחיר השני. תרגישו לכם ככה את האוויר נכנס, זה פותח שם, יש שם את כל המרחב הזה של החלל הפה, שאפשר להרגיש אותו בצורה הרבה יותר ברורה, כאשר יש לנו את ה... תנועה הנרחבת הזאת של הלשון, של הלסתות. תנו לזה לנוח. עזבו את זה, ולאט לאט תגלגלו לכם את הראש לצד אחד, לצד שני. תחושו את האיכות של הגלגול. ותוסיפו לגלגול של הראש את הלשון. כשאתם מגלגלים את הראש לימין, הלשון דוחפת את לחי ימין. כשאתם מגלגלים את הראש שמאלה, הלשון ככה דוחפת, מכוונת את לחי שמאל. איך זה משפיע על איכות הגלגול? אל תפריעו לנשימה. ואיך זה לעשות את זה הפוך? שמגלגלים את הראש לימין ונותנים ללשון לדחוף את לחי שמאל. מה זה מרגיש בשדרה? איך האיכות של הגלגול עכשיו? ועזבו את זה, תנו לזה לנוח. בואו לאט לאט תמצאו לכם את הדרך לקום. אולי תעזרו בלשון, ובואו שוב מול המסך. אפשר רגע לעמוד שנייה, להרגיש איך אתם מרגישים כרגע במידה.
וברגע שאתם ככה מסודרים לכם מול המסך, אני רוצה להראות לכם, זהו, אתם כולכם ככה מול המסך, אני רוצה להראות לכם ממש חלקיק קצרצ'יק, ממש קצר, של סרטון של משה עובד עם תלמיד בשם רונלד, שהוא עבר תאונת דרכים והוא משותק ברגליים, הרגליים שלו מאוד ספסטיות, הוא יושב 16 שנים על כיסא גלגלים, ומשה עושה איתו סדרת שיעורים, זה השיעור התשיעי, ועובד איתו על הלשון. הוא מתחיל את השיעור בזה שהוא אומר לו, אתה רוצה לעשות משהו ridiculous, משהו מגוחך, מסכים? ואז הם עובדים כל השיעור עם הלשון, וזה מדהים כמה שהלשון בעצם, התנועה עם הלשון והשדרה וכל התנועה של הגולגולת, איך היא השפיעה אחר כך על היכולת שלו לשלוט בספסטיות של הרגליים. אז אני רגע רוצה להראות ממש כמה שניות, רגע, נכוון את זה. אוקיי, לא שומעים את הכל כי זה סיפור דרך הזום, אבל רק תראו, כן, איך שהוא ככה, זה אחרי שהוא אמר לו כמה דקות, ככה הוא ניסה להוציא לשון, הוא עכשיו מראה לו את הקשר בין הלשון ואחורי הגולגולת, ומשה תומך לו בשדרה מאחור בגב, ונותן לו את הקשר בין ההוצאה של הלשון לשדרה, להזדקפות, כן, אנחנו יכולים לראות איך שזה לא פשוט לאיש, שמדברים ככה ביניהם על העניין, אבל זה גם מעורר בו קצת חיוך. ומה שמעניין לראות, זה עכשיו איך שמשה נותן לתלמיד להרגיש אותו. כן, הוא אומר לו לשים את היד על הראש, והוא מראה לו איך הוא עושה, איך הוא עושה בכוח עם הלשון, ואיך אפשר אחרת, איך אפשר לעשות את זה עם צוואר, עם עורף רך, ואיך זה משפיע על כל ההתארגנות. כן, הוא מראה לו שם על בית החזה, על הגב, ואיך שאפשר לעשות את זה קצת לכיוון אחד וקצת לכיוון שני. והוא אומר לו, אל תוציא את הלשון ככה בבום חזק כזה, אלא תרגיש את הקשר עם הגב, איך בעצם התנועה הזאת של הלשון יוצרת את הקשר עם הגולגולת, עם אחורי הגולגולת, כפי שראינו שם בחיבור השרירי הזה שיש לנו, ואיך זה הולך לאורך כל השדרה ועוזר להזדקפות. אנחנו נצא מזה. יש באמת מאוד מעניין השיעור הזה, ממליצה לכם להסתכל עליו, זה עולם שלם, כי משה אמר, עשה ככה את הלשון, הוא ראה שהוא מוציא את הלשון, וקצת יותר לכיוון אחד, לצד אחד, זאת אומרת שיש איזושהי התארגנות של השדרה עם העדפה לצד מסוים, ואז הוא עשה ממש כמו שעון כזה, אם כל פעם הוציא את הלשון לשעה אחרת, וזה פשוט שיעור מרתק, ממש ממש מומלץ לכם לראות. לסיום, אני רוצה להראות לכם, שבטח כולכם מכירים, אבל בכל זאת למי שלא, רק שנייה, את... רק רגע, לא, זאת לא הייתה הכוונה, לא, לא, את מייקל ג'ורדן, איך שהוא, הלשון שלו, בזמן שהוא ככה עובר, ועושה את ההטבעה שלו, תראו את הלשון שלו, איזה אורך, איך היא לוקחת ומרימה לו את השדרה,
מאפשרת לו את כל החופש של התנועה, את כל ה... בעצם לנצל את כל מה שיש לו בזכות ההוצאה של הלשון. אוקיי. אז אנחנו כמורים, אם מישהו בא אלינו עם איזושהי בעיה בצוואר, כן, אנחנו יכולים לעבוד דרך הלשון, דרך הלסתות. אם מישהו בא עם בעיה עם לסתות, לתת ללשון, כמובן לכל הגוף, אבל תחשבו על הקשר הזה בין שלושת הגורמים האלה, שיש קשר מאוד מאוד הדוק ביניהם. וזהו, תודה רבה לכם על הסבלנות ועל הנכונות. אם יש שאלות, זה הזמן עכשיו, יש לנו איזה רבע שעה לשאלות, מי שרוצה שיצביע. אפשר רק להגיד משהו קטן? כן. תודה רבה, כי כל השיעורים עם לשון, מעולם אני לא יכולה לעשות בכיתה, כי אף אחד לא רוצה, אבל בבית, שעכשיו כל אחד יהיה בבית, ואצלו הוא יהיה מוכן להוציא את הלשון, לשחק עם הלשון, זה כיף לא נורמלי. תודה רבה. כן, ואני חושבת שממש זה שיעור שלם הלשון לתלמידים בקבוצות הרגילות, זה לא פשוט. אבל אפשר לשלב את זה, אפשר לשלב את זה מדי פעם, ולתת לזה חלק משמעותי בשיעור, כמו לשלב את הכל, כי זה מאוד מאוד משמעותי. יש לי בעיה בכלל שיוציאו קול, וכל אחד, כבר לא יעשו את זה, אבל עכשיו שכל אחד יהיה בבית ויעשה, אז יש לי סיכוי שכן יעשו. תודה רבה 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 רבה. אפשר לנצל את זה עכשיו עם הזום, שכל אחד בבית לבד, ואתם עושים שיעורים בזום, שיוציאו קולות. אמרתי, אני עושה את זה קולית, אני שולחת להם קולית. אוקיי, בואו ניתן למי לשאלות. יש שאלה? כן. כן. באומנויות הלחימה יש כאלה ש... וגם ביוגה, אני יודעת, שהם מנחים לשים את הלשון בזמן נשימה, להניח את הלשון על החך העליונה. כן. לי, גם בשיעור הזה, זה הרגיש לי כמה שזה דווקא לי הכי נוח לשים את הלשון על החך התחתונה. את יכולה להגיד על זה משהו? את יודעת על זה משהו? מאיפה זה מגיע? למה דווקא לשים את הלשון בחלק העליון, כשכל כך נוח לי לשים את זה? אני מניחה, אני יכולה רק להניח, יש לזה בוודאי הרבה מאוד הסברים, אני יכולה להרגיש שלך היה יותר נוח לשים את זה, פשוט מבחינת כוח הכובד, הלשון פשוט נחה למטה. אני יכולה לראות מבחינה אנטומית את הסיבה שאומרים לשים את הלשון בחך העליון, זה פשוט כדי לתת מרווח בין הלסתות, ושיש שם מרחב בתוך החלל של הפה, שהנשימה תזרום יותר בצורה, מפני שבאמת אנשים נוטים ללחוץ את הלסתות, וברגע שאת שמה את הלשון על החך העליון, כאילו מניחה אותה שם ונחה, אז את יכולה להרגיש יותר את המרווח בין הלסתות, וגם למרות שהלשון, כאילו אנחנו לוקחים את הלשון שוב, כפי שראינו במצגת, רק את החלק היותר קדמי שלה, וכשהשפיץ שלה מונח על החלק העליון, זה כמו מין נדנדה, כמו כזה נדנדה, אז הבסיס הוא יותר יכול לנוח. שזאת גם אופציה מבחינה אנטומית. אבל בטוח שיש לזה עוד הרבה הסברים נוספים שאפשר לחשוב עליהם. אני יכולה לומר את זה משהו? רק שנייה, אני רק רוצה להגיד שכפי שאנחנו נוהגים לעשות, לתת את שתי האפשרויות, לנוח גם למטה ולנוח גם שם, ושכל אחד יבחר. כן. אני לא יודעת ממש להסביר את זה, אבל אני יודעת שאחד ההסברים, זאת אומרת, אני בעצמי בגוף לא ממש מבינה את זה, אבל אני יודעת שזה הסבר שהם נותנים, שהמנח של הלשון למעלה, בחך העליון, קשור גם לייצור הרוק בפה, והכוונה היא להפחית את ייצור הרוק. אוקיי, מעניין, כן. בטח יש מלא הסברים. כן. יכולה? כן. יכולה לשאול? כן. רחל, כן. קודם כל, תודה על השיעור המדהים.
מדהים איך השריר הזה מביא את התחושה עד הקצוות של הגפיים. כן. וקרוב לוודאי שהתשובה היא כן, מה קורה בעצם למי שחורק שיניים? כן, מי שחורק שיניים זה בעצם השימוש יתר בשרירים של, של מפרקי הלסת. שוב, אני הייתי מאוד ממליצה לעבוד עם הלשון, כן? כי ברגע שיש לנו את המרחב הזה של התנועה של הלשון, ראיתם שכשהלשון זז על לאורך השיניים, יש לנו את האפשרות ממש להרגיש את המרווח בין הלסתות. נוסף לכך, מה שעשינו, להרגיש את השרירים, כך שהבן אדם יהיה מודע יותר להחזקה שלו, והוא יכול, ברגע שהוא נותן לעצמו מגע, אז הוא מרגיש ומחפש את הרכות, הוא כבר יכול לשחרר את השרירים. אני חושבת שכל העבודה הזאת עם הלשון והתנועה של הלסתות מצד לצד וקדימה, לתרגל את הפתיחה דרך הקדימה כדי שהמפרק יהיה יותר פנוי, כל זה אפשר לעשות אפילו בלילה לפני השינה, כדי ככה להכניס למודעות את הדבר הזה, ואז שכן יכול לשפר. שהחריקה תהיה פחות. אז זה כן יכול לשפר. תודה, נפלא. כן, גם הסד ששמים בין השיניים, אז הוא מונע אולי את הנזק לשיניים מהחריקה, אבל עדיין השרירים עובדים, אז זה נורא חשוב שיהיה מודעות לעניין הזה. תודה, נפלא. כן. מיכל, אני נהניתי, אני לא יכולה להגיד כמה ואיך. אני ממש מתרגשת ואני מאוד אוהבת איך שאת מעבירה את זה. אני בזכות בייזל למדתי את האזור הזה, ואני כן מכניסה את זה בשיעורים שלי, וכן אוהבים את זה. לכל שיעור אני משתדלת לשלב. נהדר, נהדר. אבל אני בבעיות שינה עם הגיל המופלג, יש לי בעיות שינה, ובאמת מבחינת הלסתות אני הייתי נועלת. ואפילו היה לי סעד שבדיוק החזקתי אותו איזה שבוע. לפעמים, אני בתוך שנה מרגישה שאני עושה את זה. אין בוקר שאני לא עושה את החצי סיבובים הלוך חזור, ואני עושה את זה עם שילוב של העיניים. נהדר, נהדר. זה נהדר, העברת את זה נהדר, צריך סדנה יותר... העיניים, היה לכם... סדנה נפרדת, כמובן שהעיניים מאוד מאוד קשורות לזה, אין ספק. כן, אם אנחנו עושים עם הלסתות ולוקחים את העיניים לכיוון אחד, העיניים לכיוון שני, זה בלתי נפרד, בהחלט. מה שהיה חזק לי באמת, זה הקשר בין שרירי רצפת הגן, והשפעה של הלשון ברכות קדימה, בעצם. עולם שלם, עולם שלם. כי ביוגה יש תרגיל שאגת האריה. בהחלט. בהחלט. וזה טוב למתיחת פנים. כן. כתבה כאן מישהו תשובה לעניין של הלשון באומנויות לחימה, אז אני אקריא את זה, כי זה מעניין. שלום, זה יובל, אז זה כנראה גבר. כתוספת לשאלה, מיקום הלשון באומנויות לחימה, הסיבה הראשונה והישירה היא כדי למנוע נשיכה של הלשון במקרה שחוטפים מכה באזור הלסת. סיבה נוספת... מה? למנוע מה? נשיכה של הלשון במקרה שחוטפים מכה באזור הלסת. סיבה נוספת קשורה למעגלי זרימת מרידיאנים לפי הרפואה הסינית שלנוכחות הלשון בחלק העליון, יש השפעה רצויה על הזרימה בהם. בכתבים הקלאסיים של אומנויות לחימה ברמה גבוהה, זה ברח לי, של תרגול הלשון מלווה את התנועה ותומכת בה, כמו בשיעור שתרגלנו היום, הוא מהווה, לתנועה שמעצים אותה. וזה יובל פה פתאום צץ? שרון. כן, היי. אתה רוצה להוסיף עוד משהו? רק רציתי לומר שבאמת בכתבים הקלאסיים של אמנויות לחימה, ברמה גבוהה של תרגול, זה נחשב שהלשון מלווה באמת את התנועה, ממש כמו
שתרגלנו היום, היא תומכת בכיוונים של התנועה, והיא לא תקועה בחיך העליון. היא זזה. מקסים. אחד, נעמי. כן, נעמי, תודה. תודה שאתה. קודם כל, תודה, תודה על השיעור. רווח עצום, אני עשיתי שיעור דומה עם נגני כלי קשת. איזה יופי. שזו בעיה חמורה אצלם. כן. והנה תרמנו עוד הרבה מאוד לעניין הזה. ממש תודה, מיכל. תודה רבה. לי יש שאלה, אם אפשר. כן. שלום, זאת ליאת. כן. האם אפשר להרגיש את העצם הזאת שקראת לה... וואו, איך... איך טוב ששאלת, איך שכחתי? בואו, העצם ההיואיד, אנחנו ממש הכוכבת של ה... של ה... כוכבת ונוסיף. איזה יופי, איך שכחתי. ככה, אם אנחנו לוקחים את הסנטר, מרגישים פה את השרירים טיפה מתחת, ממש פה בבסיס של הסנטר, אנחנו יכולים להרגיש אותה. תתפסו אותה ותנסו להזיז אותה מצד לצד. וזה דווקא לא כמו שחושבים שזה כזה תחושה של להקיע, זה לא, זה עם השרירים פה יחסית רפואיים, אפשר להזיז אותה, מרגישים את זה מאוד בקלות. אני לא מרגישה את הגרמיות, אני לא יודעת להגיד, זה... את יכולה להרגיש את זה כשאת תתחילי לזיז. תקחי מרווח טיפה יותר גדול בין האצבעות, בין ה... כן? ממש תוכלי להרגיש את זה ב... אם עושים קצת extension, אפשר להרגיש את זה עוד יותר, אבל השרירים שמה, ואז היא פחות זזה. אם יורדים קצת למטה, אפשר להרגיש את זה. כן? וגם פה, אם דיברנו על לעבוד עם אנשים על הלסתות, ברגע שהעצם ההיואיד יכולה לנוע קצת יותר בחופשיות, השרירים שם צריכים להרפות כדי שהיא תוכל לנוע בחופשיות. אז זה עוד דרך למודעות בעניין. תודה. תודה רבה. גם בבליעה אפשר. מאוד מעניין. גם בבליעה אפשר. כשבולעים ומפסיקים, מרגישים אותם ממש טוב. נכון, בבליעה, כמו שדיבר, כמו שהראיתי בסרטון, ברגע שאנחנו בולעים ורוצים, והלשון בעצם מגנה על הלרינקס, אז הבסיס של הלשון עולה קצת אחורה, ויחד עם זה, גם העצם ההיואיד עולה. בואו תנסו, תבלעו, תחזיקו רגע את העצם ההיואיד, ותבלעו. אתם יראו דרך ככה ליאת להרגיש אותה, שהיא עולה קצת, ואחר כך מה שמחזיר את העצם ההיואיד שהיא תרד חזרה למקום, זה השריר המיוחד הזה שראינו שהוא מחבר מהשכמה עד לעצם ההיואיד. הוא מחזיר אותה חזרה למקום. כן. עוד שאלות? כן. ליזה או... אין מי שישאל שפשוט יעשה אנמיוט. יש עוד שאלות? לא שאלה, אבל רק להגיד תודה רבה רבה רבה. בסדר. אני רציתי לשאול אם אפשר לגבי כאב בטריגנימוס, זה כאב באזור של ה... ככה, המנדיבול של הלסת התחתונה פה בין החניכיים, אם את יודעת משהו לגבי זה. עוד פעם, איפה? כאב. אני לא שומעת. רגע. כאב, שומעים עכשיו? כן. כאב באזור של עצב המנדיבולרי. היו לי כמה אנשים שהתלוננו על כאב כאן באזור הזה של ה... באזור קצת קדמית למפרק. של הלסת, באזור חניכיים, השרירים האלה, אולי כאב שמקרין לכיוון האף או לכיוון הלסת העליונה. כן, שוב, תראי, ברגע שהשרירים פה סביב מפרקי הלסת, במיוחד המסתר, שהוא כל כך עובד חזק, יש לחץ על העצבים שעוברים. אני חושבת שהיכולת של הבן אדם להרגיש
וקודם כל להזיז את הלשון ואת הלסתות, עצם התנועה משנה את הטונוס בשרירים, כן? מאפשרת לנו להרגיש טונוס שונה, וגם מה שעשינו, להכניס את היד פה וממש להרגיש שכשלוחצים את הזה, השריר הזה מאוד חזק, ולאט לאט ללחוץ קצת פחות, ללחוץ פחות, ולתת לבן אדם להרגיש ולהיות מודע ליכולת שלו לשלוט על הטונוס של השרירים האלה. אני חושבת שזה יכול מאוד להשפיע. כמובן שאין סוף, כן, עבודה עם הצוואר, עם... כאילו, אם אני מסתכלת על קשר ישיר, זה הקשר הישיר שאני יכולה לראות, לשון, קול, לעבוד עם קול, בכיוון הזה. כן. עכשיו, הלו, אני יכולה להגיד משהו? כן. הלו? כן. כן. שומעים אותי? כן. שומעים אותי? כן, כן. שומעים אותי? אני רוצה לחלק משהו מאוד יפה. אני לפני 30 שנה ראיתי את הווידאו של משה, ואז היה לי, שהייתי בהיריון עם תאומים, בראש שלי אני למדתי עם גבי אהרון את המשפט, תפתי תמיד עם מה שהולך, אז אני חשבתי על הלשון, וכל ההיריון עם תאומים, היה לי כזה כיפי ובלי בעיות נשימה, לא כיף אחד. ומזה אני באמת כל ה-30 שנה בעבודה שלי בסדנאות, עם הצלחות גדולות בדברים כל כך שונים, עובדת עם זה. ועם כל הניסיון הזה, אני כל כך היום נהניתי ממך, מיכל, עם כל התמונות אנטומיות שאני אף פעם לא ראיתי ותמיד חיפשתי וגם למדתי דברים חדשים, והיה לי פשוט כיף, לא נורמלי, ומרגישה עכשיו טוב מאוד. אני מאוד שמחה. תודה. אני מאוד שמחה. אני, לי, בשבילי זה... האנטומיה ולהבין ולראות את המבנה, זה ממש עושה לי המון המון, מעשיר לי את הדמיון ואת היכולת של הפעולה, אבל כל אחד, יש כאלה שזה מפריע להם, אבל ניסיתי לעשות את זה במינימום של שמות, כדי שזה רק יותר יישומי. אני רוצה לשאול משהו. כן, ציפי, את תגידי לנו... רק רגע, בדיוק רציתי להגיד שזאת תהיה שאלה האחרונה, במטוטה עם אחריכם, סליחה, אבל השעה שלנו... אז תודה רבה, והשאלה היא, האם יש מצב של עודף שחיקה של הדיסק הזה שבין הלסתות, או פריצות דיסק, או משהו כמו... דיסק זה דיסק, אני לא יודעת אם הוא בנוי אותו דבר, או לא כמו הדיסקים של עמוד השדרה. כן, אז תשמעי, זה דיסק שבעצם יוצר לנו את המגע בתוך המפרק, שהוא יהיה יותר גמיש, אבל גם הדיסק הזה זז יחד עם ההחלקה של הלסת התחתונה בפתיחה, הוא זז, אתם ראיתם שהוא כאילו קצת נמתח. אני שומעת על הרבה יותר בעיות של פריקה של מפרק מאשר פריצה של דיסק, פריצה אם אפשר לקרוא, אבל יש עומס על הדיסק שיכול באמת, כן, בהחלט, במיוחד אם כל הזמן פותחים בלי הגלישה הזאת קדימה, ואז יש לחץ מאוד חזק על הדיסק, וכן, הוא נפגע. וכשהוא נפגע, אז יש אחר כך יותר נטייה לפריקות. יש לי עוד משהו קטן. כן. כן. אני שומעת פה מהשאלות, אני רואה פה קצת סכנה שקורה להמון מורים פלדנקרייס, שפתאום יש פה השראה עם לסת וסביב זה ולשון, שרוצים להתחיל לעבוד סימפטומטי עם אנשים שבאים. אל תשכחו אף פעם לשכוח מה שהם אומרים להם, למה הם באים,
ותראו, וינהגו, עכשיו, אוקיי, אי אפשר לגעת, אבל את, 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 את כל הגוף. זה באמת הטעות הכי גדול, אם אתם חוזרים לעבוד ככה. לפי נכון. דעתי, זה לא פלדנקרייס. נכון, אני חושבת ש... אבל זה לא מונע מאיתנו לדעת ולהבין מה קורה, וכל מיני פתולוגיות, זה רק עוזר לנו ככה קצת להרחיב את ה... את הידע ואת ה... ולא לפחד. אבל בהחלט אני חושבת שזו הייתה הערה במקום, ולכן אני באמת הדגשתי בתחילת המפגש שלנו שהקשר בין האזורים השונים בגוף שלנו זה מערכת העצבים שלנו, וכל אזור בגוף שזז באיזושהי צורה משפיע על קצה אחר בגוף. אבל בכל זאת יש איזשהו קשר מיוחד בין הגורמים שדיברנו עליהם היום, ושמחתי להזדמנות להביא לכם את זה. תודה. טוב. היה כיף. אני סוגרת, עושה את הסוף. בגלל ששאלות, אני רואה בצ'אט שיש עוד שאלות ועוד שאלות ועוד שאלות, ובסופו של דבר מגיע השלב שצריך לבוא ולהגיד, נגמר, ואנחנו עוברים לשלב הבא. הצ'אט עובר גיבוי, ואני יכולה לשלוח אותו למיכל, אם מיכל תרצה לענות על השאלות בצ'אט, זאת תהיה אפשרות שלה, הכל בסדר. כן, גם אתם מוכנים, יכולים באופן אישי לפנות אליי, אני אשמח... לענות ובשמחה. אוקיי, תודה מיכל, ותזכורת, חשוב מאוד שתזכרו, כי אני אקבלת המון המון מיילים עם אותן שאלות שחוזרות ונשנות, למרות שאני אומרת את הדברים בפירוש במהלך ההרצאה. ההרצאה מוקלטת, מועלית ליוטיוב, לא היום, לא מחר, מי יוצא השם, בלי נדר, ביום ראשון ישלח הלינק. אני מקווה שזה סגר את השאלה הזאת לכל 153 אנשים שנוכחים, כן, כבר אנחנו רק 142. בכל מקרה, בבקשה, אין טעם לשלוח אליי מייל, גם כי אני לא אסתכל עליהם, כי שישי שבת אני משתדלת לא להתעסק בדברים האלה, יש לי דברים הרבה יותר חשובים בראש. תודה רבה רבה למיכל בראש ובראשונה, שתרחה ועשתה כזאת השתלמות מעמיקה, עם היבטים כל כך מעניינים, על איבר כל כך דומיננטי בגוף שלנו, כמו שאנחנו יודעים. תודה רבה לכל המשתתפים שכל פעם מפתיעים אותי מחדש בדבקות. זה לא פשוט לעשות שעתיים בזום. נורא נורא נשמחה ומאושרת שהצלחנו לעזור כל כך הרבה. שיהיה לכולכם שבת שלום. תודה רבה ולהתראות ביום שני. בשש בערב, בזיכרון בסלון, עם דורית לנג. כל טוב. לא, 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 עם הלשון עכשיו, תראי, לא, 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 לא. אני לא יודעת לעשות את זה. יאללה. ידעתי בגלל שהיום יום שישי. שבת שלום. יש כזה שירי כיום היום, יום שישי כיום. היום יום שישי. תודה רבה לשבת שלום. שבת שלום. להתראות. שלום. טוב, הנה גם הכלב מצטרף. נכון, הוא תמיד איתנו. היה נפלא, היה נפלא. תודה רבה. ביי. להתראות. טכנית. להתראות לכולם. להתראות. סוגרת את הפגישה, כל טוב.